שלום חברים, אני יאיר בויום, אח של איתמר, שכולם רואים את הסרטונים שלו, ואני יכול להראות לכם אותו? לא, אל תראי, אל תראי. טוב, אני עכשיו נראה לכם את... איך קוראים איתמר? פריז סן ז'רמן נגד ברצלונה. ולא, זה אדומים, זה פריז, זה... אדומים? תקשיבו. זה האדומים, זה... איך היא פושית, הייתה אותה. טוב, אז בואי נמשיך. אז ככה, האדומים, מה אני אעיר? האדומים זה פריז? כן. אז כל האדומים, למשל זה, הם פריז ארג'רמן, אוקיי? אח שלי צייר הכל לבד, אבל השחקנים הם מדבקות. הברצלונה זה הלבנים. זה גם הוא לבן, הוא לא כחול, גם הוא לבן. כן, הוא רק החליף בין עצמו וחוטב לו מכנסיים. אוקיי. ככה. רגע, וזה כוחות בכלל? כן. בוא נראה. הרגע 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. הנה, בדיוק אותו השחקרים. 4 נגד 4. ותחשב, תקשיבו, הם... הוא אדום נותן ללבן מכה בראש ורד לו טעם. זה כרטיס אדום, זה כרטיס אדום. נכון. אז סימנת עליו איקס? כן, אז סימנתי לו איקס וירד לו מלא דם. אז הוא לא יכול לשחק כזה פציעה, אז הורידו שתי שחקנים. הורידו שתי שחקנים, ואז הם עשו גול, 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 ואז השוער עשה גול! איך הוא עשה? הוא בת במירוץ שאף אחד לא יראה גול! ואז הגיע, ואז האדום הזה הלך לעשות בלול רציני מאוד, ובום, גול! אז בוא נראה, ונגמר? לא, והוא לוקח את הכדור, אבל מה אם... תקשיב, מה עם זה שהם עושים להם גול? שמה? שהם עושים להם גול. כן, אבל השוער שלהם לא עצר. אבל תקשיב, והוא עשה פעלול מאוד מסוכן, והוא לקח את הכדור ואז סאטה ועשה כל כך עם הרגל וגול. ואז הלבן הזה התחיל להיות קצת קשוח, אז הוא נתן גול, והוא גם היה קצת קשוח, אז הוא התחיל לתן פה בפרח גול, ככה, ואז ססתה ובום, גול! מהלך הכי חזק, ואז השואר התחיל לעשות להם גול, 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 ו... הוא לא יכול לעשות להם גול, כי הוא איתם. כן, אני יודע. אבל שואר עושה גול, אבל ואז השואר התחיל להיות קשוח. כל פעם הוא עטף את הכדור, עטף, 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 ואז פעם עוד נקודה אחת, ויאל פריז, 10 וניצחו! הסוף. הסוף? כן.